שלום, אני דקלה מור, על ידי יושבת מיכל דורון, שלום מיכל. שלום, שלום רב. מיכל דורון היא גרפולוגית ותיקה במקצועה, אבל היא גם משוררת. מיכל, מה זה בשבילך גרפולוגיה? גרפולוגיה היא דרך חיים. דרך חיים. כן. גרפולוגיה היא בנשמתי, בדמי, היא מקצועי והיא מומחיותי. מתי התחלת להיות משוררת? תראה, האמת היא שתמיד כתבתי יפה בתור ילדה, וכתבתי חיבורים שתמיד זכו לציון מאוד יפה, ואחר כך הוקסמתי מניתוח כתב היד, מה זה האות הזאת, ומה זה הכתב העגול והמסתלסל עם השוליים המשוגעים הללו, עד שבסוף גיל שנות ה-30, פתאום מצאתי את עצמי כותבת שיר ועוד שיר ועוד שיר שיצא מעומק נשמתי. ומאיפה החיבור הזה לניתוח כתבי יד של משוררים? כתב יד זה דבר כל כך מרתק, אז גם עד היום אני מוצאת את עצמי, זה סקרנות בלתי נלאית. לראות אדם זה דבר כל כך מסקרן, מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא בא, מאיפה הוא הגיע, ואני תמיד אומרת לתלמידים שלי, אתם לא סקרנים בצורה חולנית, יש בעיה פה. Okay. אבל אני גם מנתחת מנהיגים, פוליטיקאים, אבל משוררים או סופרים או יוצרים זה כנראה משהו שיותר קרוב לליבי משום, ואני חוקרת אותו באופן קצת יותר עמוק, אולי משום החיבור היצירתי. לך יש מופע משותף עם דפנה הרמוני שנקרא בלדה לכתב יד. תארי לנו ככה טעימה מה יש במופע הזה. במופע דפנה הרמוני שיוצרת זמרת מופלאה, אנחנו במופע משותף, אני מנתחת כתבי יד של לאה גולדברג, תרצה אתר, חנוך לוין, או ג'ון לנון, אלוויס פרסלי, ודפנה שרה כל שיר של יוצר זה או אחר. אז זה מסקרן, אנחנו מכירים את השמות, ועכשיו אנחנו נשמע גם על דברים נסתרים שעולים מכתב היד, נכון? נכון, זה הרעיון. יופי. טעימה קצת יותר גדולה מהמופע שלכם בערב המיוחד שאנחנו מקיימים בחודש יוני, אז תהיו איתנו. תודה רבה לך, מיכל דורון. תודה רבה. תודה לכם, כאן דקלה מור, להתראות.